מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? פה זה שטח C, עופו מפה! פה זה שטח C, עופו מפה! צאו מפה שאני מתחיל לראות! צאו מפה! צאו לרכבים, עופו מפה! עופו מפה! עופו מפה! עכשיו, עופו לכם! פה זה שטח C, אדם אל תגצי! אדם אל תגצי! רוחו מינון על גט! רוחו מינון על גט! רוחו מינון על גט! استنى شوي في واحد من هنا الجيت الجيت كله كبير جيت مخال اوكي انا بقول بزاف انتم وقفوا مي فوق شتا خي وقفوا مي فوق سو مي فوق ليش كيك مش ندشي روحوا من هون انا احكي معهم انتوا تروحوا الجيت انكم 10 شنيات روحوا من هون واحد تمام انا اروح اول منطقه تسي روحوا من هون الجيت واحد اثنين انا اتوقف واحد اثنين ثلاث في شوفين خموشين בשטח C עכשיו הם עפים מפה עכשיו אתם עפים שמעתם? עופו מפה קחו את הרכב תעיפו אותו מפה לכו מפה! תזיז את האמבולנס. אם אני רואה אותך, אני אתוך רק פירסק. שמעת אותי? סעו מפה! אל תגיד לי אוקיי! סעו מפה! סע! מפה! סעו מפה! כל מי שחמוש יעוף מפה! כל מי שחמוש יעוף מפה עכשיו! פה זה ישראל! פה זה לא פלסטין! פה זה לא שום דבר! עופו מפה! אתה לא שומע אותי. פה זה שטח C. אתה לא תסתובב כאן. עם נשק. לך ממני! עופו מפה כולכם! תוריד את החולצה, פלוסק. هذا شטח C. هذول منطقة C. كيف؟ انت مش مع هذا هون. وين الكتسيم؟ ايفو كتسيم؟ ايفو كتسيم؟ ما يش كيف؟ كتسيم؟ نو مش ابي ايش؟ كتسيم؟ لو سي لو ايه؟ انت يدي عربي؟ عبالين مصرفة خبيش عبالين مصرفة ايش بني ادم مين؟ יש מישהו מת. איזה תיאום? אתם בשטח C. עופו מפה. יש בני אדם. אין בעיה, אנחנו נטפל בזה. אנחנו פה דאולת אל ישראל. לכו מפה. לכו מפה. יש לנו תיאום. איפה תיאום? אתם קיבלתם תיאום? לא קיבלו תיאום, עופו מפה. אין פה שום תיאום. עופו מפה. מה אתם עושים פה? شو تعملوا هون؟ شو شرطة؟ هذا المنطقة C. روحوا من هون! روحوا كلهم من هون!